לקראת מאי 48, אנחנו, לא רק אנחנו, כולם ידעו שהלגיון עומד להיכנס לירושלים, בין היתר לירושלים. והגדוד שלנו כבש את הר ציון, שגובל עם העיר העתיקה, ונכנס לעיר העתיקה משער ציון והתחבר לרוב היהודי. אבל החודרים או הפורצים חזרו והשער נשאר יתום, נאמר. ואז הלגיון תפס את השער. חזרו כי קראו להם למקום אחר. סליחה? חזרו כי קיבלו משימות. קיבלו משימות, כן. הם לא היו צריכים להישאר ברובע היהודי. ואז המפקד של הרובע בהלכות ביקש שלקבל עזרה, הוא חסר תחמושת כמעט, ובכלל הוא צריך תגבורת. ואז הוטל עליי לנסות לפרוץ דרך שער ציון. אני הכרתי את השער טוב מאוד, בעיקר בימי ילדותי בירושלים, הייתי נכנס דרכו לעיר העתיקה. וידעתי שהוא מבנה, זה לא שער, זה שער ברזל, זה שער בנוי מאבן, זה חדר, ו... זה לא פשוט היה להיכנס דרכו, כאשר הוא מוגן. טוב, אני קיבלתי מחלקה, עליתי איתה להר ציון, ושלחתי מחלקה, שלחתי כיתה לנסות לפרוץ. ואז הם קיבלו מכת אש. מתוך השער או מעל החומה? מעל החומה, מתוך השער. ואני חושב שמתוך הכיתה רובה נפגע, לא היו הרוגים אבל פצועים. אני דיווחתי שלפרוץ בכוח לא ניתן, כי הלגיון ממש שלשל עלינו רימונים מהחומה, וצריך למצוא דרך אחרת. טוב, קיבלתי פקודת נסיגה, ולמחרת נתנו לי רימוני גז להתקרב לחומה ולזרוק על החומה רימוני גז. חזרנו בלילה שלמחרת שוב מימין משה להר ציון. אנחנו עומדים מול השער. מה האפקט של רימוני הגז? קטן, אפקט של עיבוד עשתונות. אם אתה מחוץ לחומה ואין בפנים, אתה זרוק רימוני גז... שום דבר, תשמע. זה בדיוק מה שקרה. אנחנו עומדים, זורקים את הרימונים, ואנחנו היינו עם מסכות גז. עם מסכות גז היינו. ואנחנו זורקים, קשה לעבור את החומה עם הרימונים האלה, כי היא גבוהה. ולא יכולנו לעמוד קרוב מאוד לחומה. היינו בחורשה קטנה שגבלה בין הכנסייה לשער ציון. והם עוד פעם זורקים עלינו רימונים, רק מה? אנחנו ידענו כשהם זרקו את הרימון, הוא פגע בענפים. ושמענו שהענף, פגיעה בענף, צעקתי רימון והיינו נשכבים. אני מוריד את המסכת הגז, שום דבר, שום השפעה. ואז שוב פעם נסוגים, ואז אומרים לי, יש לנו רעיון חדש. מהו? להביור. שוב פעם יוצאים להר ציון, משם לשער ציון, מפעילים את הלהבהור, כל החומה בוערת, עשבים ואור יום, והם שוב פעם זורקים על הרימונים, ובהזדמנות זאת, אחד שהיה איתי בקורס ימי,
זרק רימון, והרימון נפל לרגליי. אני שומע, רימון נופל, אני כבר לא היה לי מה להגיב, והוא לא התפוצץ. התברר לי אחר כך שהבחור הכין סטן למקרה שהרימון התפוצץ, לראות בראש שלו. חבר טוב שלי. איזה רימונים זה היו של שפשוף? סליחה? איזה רימונים אלה היו? שלנו. לא, אבל של שפשוף ושל... לא, כבר היו רימוני מילס. כן. אז לא היה מה לעשות, חזרנו. ואנחנו, כל הזמן אנחנו שומעים במכשיר הקשר, ממש בכי של אנשי עיר העתיקה, תחדרו מיד ואחרת אנחנו נכנעים. אני ידעתי שאנחנו לא יכולים לפרוץ דרך השער. וניסיתי לדבר עם מפקד הגדוד, אבל איש לא שם לב למה שאני אומר. יצאנו עוד לילה, ובלי שום משהו מיוחד, ואז באחד הרימונים אני נפגעתי בגב מאחורנית, פצעים לא קשים, ושוב פעם, הלגיון, זרק רימונים כמו משוגעים. נסוגונו, ואז החלטתי שאני מוכרח לדבר עם מפקד החטיבה יצחק רבין, שאני הכרתי אותו טוב באופן אישי. אבל אומרים לי שמאחר ולא פרצנו, הטילו את המשימה על הגדוד החמישי או השישי, היה צפרירי. זיוי צפרירי. סליחה? זיוי צפרירי. זיוי, כן. כן, אני חושב שהוא היה בגדוד השישי. שישי, כן. ואז אמרו לי, תצא איתו, הוא לא מכיר את השטח. כן, הוא לא מכיר את השטח. בצדק. אבל שואלים אותי, אתה מאמין שהוא יפרוץ? אמרתי לו, אני לא מאמין. חבל על הזמן בכלל. אבל פקודה זה פקודה. הם קיבלו מכת אש והייתי אומר, כמעט נסו. ואז החלטתי, אני פונה ליצחק רבין, פניתי ליצחק ואמרתי לו, שמע, יש לי תוכנית איך לפרוץ לעיר העתיקה, לטפס על החומה. ואז הוא אמר לאיטי, שהיה קצין המבצעים שלו, איטיאל. איטיאל, כן. שיישא... איטיאל עמיחי? איטיאל עמיחי. ואז הוא אמר לו, שיישא איתי להר ציון, עלינו, נכנסנו לכנסייה, עלינו למגדל של הכנסייה. הכנסייה הייתה... בירדנו. בירדנו ולא היה בה... לא, לא היו ביום. אנחנו עומדים על קצה המגדל, ואיך שאני מסביר לו, הנה פה שער ציון ושם למטה שער האשפות, והרובע היהודי גובר עם החומה בקטע הזה, אנחנו רואים משוריין של... לא, קודם רואים... מהרוב הארמני היה שם איזה בית גדול, או סמינר, או משהו כזה. כן, צמוד לחומה. ואנחנו רואים עשרות חיילים עם כובעי פלדה, מבטים בחלון. לא הבנו מה קורה. ואז תוך רגע אנחנו מסתכלים מכיוון שער יפה, הופיע משוריין של הלגיון עם דגל עצום של הלגיון. הבנו שמשהו מתרחש. ועוד אנחנו מנסים לנחש מה קורה, אנחנו מסתכלים לכיוון השער, רואים משלחת, אנשים בחקי ואחיות כנראה, והייתה איזו משלחת של איזה 8 אנשים, והבנו שזו משלחת קנייה. אז איתי אומר, תביא מקלע, אני מפוצץ את הטקס הזה. אמרתי, איתי, הם נכנעו כבר. זה מאוחר. איך התחושה ברגע כזה? אני לא רוצה להגיד לך, אני קיבלתי חולשה, יומיים הייתי בחולשה איומה. כי לא הייתי מקדים ביומיים. יומיים, זה בדיוק. ביומיים. אבל אתה יודע, יש היררכיה ואתה צריך לצאת לפעולה. אבל אני חושב שאנחנו השניים היחידים שראינו טקס הקנייה. זה היה מעמד נורא.
נורא, בשבילי זה היה נורא. זאת אומרת, זה משהו בקנה מידה היסטורי... נורא, נורא. טוב, אני הכרתי את סגן המפקד, הוא היה הבן של השר פינקס. אני חושב, מוטי פינקס. הוא היה איתי בקורס מקף עם גדנה, דתי. ורציתי לדבר איתו, ולא נתנו לי, פה אצלנו, בכוחותינו, אמרו, אנחנו פורצים, אנחנו יורים בדוידקה, אנחנו שולחים לכם תחמושת. היא נפלה, הלך דה בעיר עתיקה, איפה היא נפלה. אני אמרתי, תנו לי לדבר תכליס, לא ציונות, וניסו לחזק את האנשים. והרגשת שהם שבורים, שהם על סף קנייה. לא יודע, יכולתי לדבר עם עוד כך. חבל מאוד. תראה, יש טענה שבעצם ישראל לא רצתה להחזיק בעיר העתיקה, מסיבות של פוליטיקה בינלאומית. אז למה אנחנו ניסינו דרך השער לפרוץ? ולכן, אתה יודע, ניסו, אבל לא... לא, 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 הכוונה הייתה לפרוץ. לא הכירו את השטח. את העיר העתיקה לא הכירו. לא, הגדוד הרביעי לא הכיר את השטח. לא הכיר את השטח. הם כולם לא היו ירושלמים, וגם אלה שחדרו בלילה הראשון, היה עוזי נרקיס נדמה לי, כן. הוא מכיר, אבל הוא לא התעסק בזה אחרי זה. אני אומר, אני לא מאמין שלא ניסו לכבוש את העיר העתיקה, אני ממש לא מאמין.